עדכונים על נפילות בשתי נקודות כרגע. ברחוב מנחם בגין, אחד הסנש, כל הקופות בדרך. אני גם בדרך לשם, אנחנו נעדכן הכל שם. אנחנו מקבלים תמונה של איזושהי נפילה פתח תקווה, אנחנו רואים אשן מתאמר. מה עוד תוכל להוסיף, להוסיף על הדברים שאמרת? אתה בדרך לשם. כמו שאמרתי, היה דקות גם יותר מוקדם כמו שעד בכל המדינה, וגם לפני זמן רב, קיבלנו עדכונים גם על שטח מתושבים. קולו של רני גרינברג, ראש העיר. שתי מוקדים שאני קיבלתי, לקוחות בדרך לשם, אני גם בדרך למקום.